אז מדוע לא לבנות על המענק הזה של 6,000 השקלים שמציעים לנו הרשויות הממלכתיות? ראשית, אלה לא באמת 6,000 שקלים. מעטים משקי הבית שיהיו זכאים לאותם 6,000 שקלים, יש המון תנאים וקריטריונים כדי להגיע לתקרה של 6,000, אבל גם אם הגענו, חלק גדול מהסכום הזה יחזור בחזרה דרך ביטוח הלאומי ומס הכנסה, הכסף ימוסה ויחזור לקופת המדינה. אז 6,000 הם לא יהיו. מלבד זאת יש כאן בעצם שרוריה, כיוון שהרבה מאוד אנשים שזקוקים, כמו מגבלת גיל של מגיל 28 ומעלה, שבעלי עסקים צעירים, יזמים, שפתחו עסק בגיל 22-23 אחרי צבא, עד גיל 28, הם לא זכאים. אפליית גיל שזועקת לשמיים. מצב אבסורדי לחלוטין, שבו מנפנפים באיזשהו בונוס, מענק או סוג של פטורים, והוא לא באמת יגיע. יש כאן המון פייק ניוז, מציע לכם לשמוע ולקרוא את הקריטריונים כדי שתדעו שצר לי לאכזב אתכם, אבל שאתם לא בתוך הסיפור הזה בדיוק. לייעוץ בדיני עבודה, בדיני חברות, חוזים, אני עורך דין גד לוי גולן, 052-388-5552, תפנו ואשמח לסייע. תודה רבה.